Caindo. Caindo. I don't believe in like bombing. Bill like bombing. Kasori Madula. אמר לרבי שמעון, שבזכות הדואר הגאולה תגיע. ורבי שמעון, הוא כתב את הדואר. אז בזכות רבי שמעון, ובזכות הדואר, הגאולה תגיע. ובתשעין כ"ז, במלחמת ששת הימים, אז הרבי, הוא אמר, אז הרבי, הוא אמר להתחיל בתפילין. להניח תפילין לכל מיני אנשים. ובלג בעומר, אומנם זה יום עצוב, כי רבי שמעון, התנא הקדוש והצדיק הסתלק. אבל רשב"י אמר לשמוח בהילולה שלו. הרבי הקודם, הרבי החמישי של חב"ד, אמר שרבי שמעון ורבי שמח. ורואים את זה בפועל, כי רבי שמעון אמר לשמוח בהילולה שלו ולרקוד ולעשות מדורות. ואומנם הרבי הוא אף פעם לא היה בארץ, אבל הרבי אמר אבל הרבי אמר שהתאווה שלו זה שישמר אותו כאן במירון. ובפרט היום זה ערב ל"ג בעומר. וכמו שאמרנו שבל ל"ג בעומר זה
רבי שמעון אמר לשמוח ביום הזה. ורבי שמעון הוא היה צדיק מאוד מאוד גדול וגדול, והוא כתב את הזוהר, ואחרי רשב"י הגיע האר"י"ל, ואחרי האר"י"ל הגיע הבעל שם טוב, ואחרי הבעל שם טוב הגיעו כל הרבים של חב"ד, עד הרבי הזה, הרבי האחרון, וכמו שאמרנו, שהדור הזה זה הדור האחרון של הגלות, זה הדור הראשון של הגאולה. וגם כמו שאמרנו, שהגאולה היא כבר בדלת, ומחכה לנו שנפתח אותה. וכמו שאמרנו, גם שהגאולה כבר פה ורק צריך לפתוח את העיניים כדי לראות אותה. ולגמור את התקווה הזאת בתקווה שעוד היום נזכה לרקוד ביחד עם הרבי בבית המקדש, מחובר לשבן שבנתי ושמחה.